כתוב בפרשה שלנו, וישמע אברהם כי נשבע אחיו, וירק את חניכיו ילידי ביתו, שמונה עשר ושלוש מאות, וירדוף אדן. כותב רשי, רבותינו אמרו, לא היה שם בכלל 318, ככה כותב רשי. מי היה? אליעזר לבדו היה, ואליעזר בגימטריה 318, זאת אומרת שהם יצאו שני אנשים בודדים מול כל העולם. רשי כותב שאליעזר לבדו יצא עם אברהם למלחמה כנגד ארבעת המלאכים, כי הוא יצא להציל את האחיין שלו. אז רגע, אבל כתוב, חניכיו ילידי ביתו 18 ו-300, וזה הגימטריה של אליעזר, שהמניין שלו עולה 318, אבל הפלא ופלא, אם אברהם אבינו לקח את אליעזר לבדו כדי לרדוף אחרי ארבעת המלאכים שהם שבו את לוד, אז למה כותב את התורה שאברהם לקח את חניכיו ילידי ביתו 18 ו-300? הרי התורה יכולה לרשום במפורש, למה את מסבכת אותנו? וישמע אברהם כי נשבע אחיו, ויקח את אליעזר. מה זה גימטריה ועניינים? אומר רבנו בכי, שבאמת בהתחלה הצטרפו לאברהם אבינו 318 ילידי ביתו כדי לרדוף אחרי המלאכים. אבל לפני שיוצאים למלחמה, וניגש הכהן ומדבר אל העם, ומה אומר להם? מהאיש הירא ורך הלבב, ילך וישוב לביתו, ולא ימס את לבב אחיו כלבבו. מה כותב שם, מה כותבים רבותינו במסכת סוטה? מי זה האיש הירא ורך הלבב? ממה הוא פחד? זה המתיירא מהעבירות שבידו. הוא יודע שיש לו עבירה ביד, הירושלמי כותב איזה עבירה, הנחת תפילין, הוא מפסיק בין תפילין של יד לתפילין של ראש. אחרי ששמעו את האזהרות האלה, כל ה-318 ילידי ביתו חזרו הביתה. מי נשאר? אליעזר, דמשק אברהם, דולה ומשקה מהתורה של... הוא הלך עם, עם מורו ורבו כדי להילחם, מלחמת עולם כנגד ארבעת המלאכים. עכשיו אנחנו צריכים להבין, מה ראה אברהם אבינו? לקחת איתו מניין, מה הדגש הזה על המספר 318? התורה הרי אומרת, שמונה עשר ושלוש מאות. למה התורה מדגישה לנו 318? מה כל העניין הזה עם המספר של ה-318? כותב רבי צדוק הכהן מלובלין, יש לו ספר שנקרא דברי סופרים, שם הוא כותב, כל עצם המהות של אברהם אבינו הייתה שבכל מצב שבו הוא נמצא, המצב הכי קשה שבעולם, הוא בחיים לא נפל ברוח שלו, לעולם הוא לא נפל ברשת של הקליפה של הדבר הכי גרוע שיש בעולם, זה הייאוש, הוא לא נפל בייאוש שרוצה לטמון לו העץ הרע, תשמע, זה כל העולם, הלך, עזוב אותך כבר, זה כמה תנסה, למה? בגלל שהוא האמין בקדוש ברוך הוא, באמונה שלמה שהוא יושיע אותו ויצילהו תמיד בכל מצב שיהיה. האמין בהשם, ויחשבו עלו צדקה. העניין הזה מתבהר, הוא מתגלה בבהירות, בבניין היסוד של כלל ישראל. מה שהיה מעשה אבות, סימן לבנים, גם אצלנו אנחנו. אפילו כשאברהם אבינו היה זקן בן 90 שנה, ושם כתוב, חדל להיות לשרה אורח כנשים, והקדוש ברוך הוא הבטיח לו כבר לפני, עברו כבר 15 שנה, ואמר לו אברהם אבינו, אמר לו, יהיה לך זרע, אתה תמשיך את העולם, והוא בגיל 90, כבר לא שייך, היא כבר, שר, אין לה, היא גם לא יכולה כבר להביא ילדים לעולם, לא התייאש אברהם אבינו מהאמונה שהבטיח לו הקדוש ברוך הוא, שהוא ושרה יולידו בן שימשיך את השרשרת דורות של עם ישראל עד סוף כל הדורות. מזה, מאברהם אבינו, מעשה אבות סימן לבנים, אנחנו צריכים להשכיל ולהבין שיסוד כל היהדות כולה, זה להיות חזק ואיתן כמו סלע באמונה בהשם יתברך, ושאסור ליהודי אף פעם ליפול בדבר הגרוע הזה שנקרא ייאוש. אפשר קצת להיות עצוב, ואיך כותב רבי נחמן, גם שאתה עצוב תעשה את זה בשמחה, אבל אל תיפול לזרועות הייאוש. כמו שאומרו לנו חז"ל, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, על ימנע עצמו מן הרחמים. ותשימו לב לדבר מעניין. אם אנחנו נסתכל על המילה ייאוש, ייאוש זה בגימטריה, כמה? 317. אומר רבי נשחי, יוצא מכאן שהגימטריה של 318 זה בעצם אחד יותר מייאוש. זאת אומרת שלייאוש מה אנחנו מוסיפים? אנחנו מוסיפים אחד. מי זה האחד? שמע ישראל השם אלוקנו השם אחד. ועל ידי זה אנחנו מתגברים על הייאוש. וזה העניין שאברהם אבינו לקח איתו דווקא 318 ילידי ביתו. וכל שכן שהוא לקח רק את אליעזר עבדו שהוא עולה לגימטריה של 318, כדי לרמוז לנו שגם אברהם אבינו, הוא היה, למרות שהוא היה במיעוט לעומת ארבעת המלאכים, שהם היו רבים וחזקים, למרות זאת הוא התגבר על קליפת הייאוש, והאמין באמונה שלמה בקדוש ברוך הוא שתהיה ידו על העליונה, באותה מלחמה שהוא נלחם עם המלאכים. כמו שכותב רבי צדוק הכהן מלובלין, אין ליהודי להתייאש משום דבר, בין בענייני הגוף, כמו שכתוב, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, על ימנע עצמו מן הרחמים, בין בענייני הנפש, אפילו הוא שקע למקום שהוא שקע, והוא חטא בדבר, שאמרו חז"ל שאין תשובה מועלת חס וחלילה,
או שהתשובה שלו תהיה קשה, או שהוא רואה את עצמו שוקע ושוקע בענייני העולם הזה, אל יתייאש בעצמו לומר שלא יוכל לפרוש עוד מהחטא. למה? כי אין ייאוש בעולם כלל אצל שום יהודי. אין שום ייאוש, אין שום ייאוש, אין שום ייאוש בעולם כלל. והשם יתברך יכול לעזור בכל עניין. אבל באמת, מעט השם הייתה זאת שיהיה בניין האומה, דווקא אחרי הייאוש הגמור שלא האמין שום אדם, ואפילו שרה, אפילו שרה, ותצחק שרה בקרבה לאמור, אחרי בלותי הייתה לי עדנה ואדוני זקן, שמה הקדוש ברוך הוא אמר, בסיל, בעומק הייאוש, שחס ושלום אתה יכול ליפול, משם אתה תתרומם. למה? כי זה כל האדם הישראלי, להאמין שאין להתייאש כלל, לעולם, ולעולם השם ידברך יכול לעזור, וכי ייפלא מהשם דבר, ואברהם אבינו עליו השלום ראש האומה, הוא שפתח את הדבר הזה שלא להתייאש בשום דבר, כשנשבע לוט, וכבר התייאשו כולם מלהציל גם את לוט וגם את השבויים, שעל כן אמר מלך סדום, תן לי הנפש והרכוש כך לך. הוא כבר התייאש, מלך סדום התייאש, ואברהם אבינו עזר אומץ עם השם יתברך, עזר עצמו עם 318 ילידי ביתו, כדי לרדוף אחרי ארבעת המלכים. במסכת נדרים דף למד בית כתוב, ש318 בגימטריה אליעזר, והשם יתברך יכול לעזור גם אחרי הייאוש, שאין להתייאש משום דבר. וזה הרמז ש318 גימטריה ייאוש, עם הכולל. זאת אומרת שהמספר הזה הוא שמוציא את האדם 318-17, אבל עם הכולל, זאת אומרת עם המילה עצמה, יוצא 318. יש שיטה, יש שיטות בגימטריה, יוצא 318. וזה מה שמוציא, האחד הוא מה שמוציא את האדם הייאוש. שהשם יתברך עוזר מכל האדם שהוא חושב להתייאש. ועכשיו נבין, שימו לב, מה שכתב רבנו בחיה ובעלי התוספות, שלאברהם אבינו היו באמת 318 ילידי ביתו, והוא בחר דווקא את ה-318 כדי להתגבר על קליפת הייאוש, שהיא בגימטריה 317, ולכן כשהוא רצה לצאת למלחמה כנגד ארבעת המלכים, כדי להציל את לוט בן אחיו, הוא הבין שבדרך הטבע, אי אפשר שינצח במלחמה נגד רבבות, רבבות חיילים, ארבעה מלכים, אלא רק על ידי נס, לכן הוא בחר להביא איתו, 318 ילידי ביתו, כדי שיתגברו על קליפת הייאוש, שייאוש זה 317. ואת העניין הזה אנחנו רואים גם אצל מי? אצל אחד המלכים הגדולים עם ישראל, אצל דוד מלך ישראל, שכשהוא הרגיש שהוא נמצא בסכנת נפשות, מיד במה הוא מתחזק? מיד היה מתחזק בתפילה, כדי שלא ליפול בקליפה שייאוש. איך כתוב בספר תהילים? אומר דוד המלך, חונני השם, חונני כי אומלל אני, רפאני השם כי נבהלו עצמי. ונפשי נבהלה, שוב השם, חלצה נפשי, ריבונו של עולם, אל תפיל אותי לעומק של הייאוש, או שיני למען חסדך. ורמז בשוב השם חלצה נפשי, זה ראשי תיבות, שוב השם חלצה, זה שין יוד חד, זה 318 בגימטריה. אל תפיל אותי לקליפה של הייאוש, כדי שהקדוש ברוך הוא יעזור וייתן לו את הכוח של אברהם אבינו שלא ליפול לקליפה הזו. שהוא לקח איתו את אליעזר עבדו, שזה בגימטריה 318, כדי להתגבר על קליפת הייאוש. וכמו שעשה אברהם אבינו, וכמו שעשה דוד המלך, אל ליהודי ליפול בקליפה הזאת, הדבר הגרוע הזה שנקרא ייאוש. הוא צריך להכניס בעצמו שמחה, הוא צריך לחשוב מחשבות טובות, מחשבות חיוביות, ואז בעזרת השם, השם יהיה בעדו בכל אתר ואתר ובכל מקום שהוא נמצא בעזרת השם.